שלום לכל חברי דרופ אמפייר, ברוכים הבאים לתוכנית, כאן אלי המדריך. היום אנחנו נעבור על פתיחת חנות. איך אנחנו פותחים חנות, ההליך הוא מאוד פשוט. ניכנס לאתר של שופיפיי, נעשה Start Free Trial. שימו לב שהיום במסגרת שופיפיי יש לנו 3 ימים ראשונים בחינם, ואחר כך החודש הראשון הוא בדולר, ואחר כך זה בהתאם לתוכנית. אם זה תשלום חודשי היום זה $40 בחודש, ואם משלמים בתשלום שנתי אז זה יותר זול. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה sign up with email, או שאנחנו יכולים לעשות את זה גם עם גוגל. נשים את המייל שלנו ונגדיר סיסמה. נמשיך ונעשה צור חנות. עכשיו שופיפיי שואלים אותנו כמה שאלות, אנחנו לא חייבים לענות להם, אנחנו יכולים ללחוץ פה ולהתקדם הלאה. בעצם הם סתם שואלים אותנו דברים כדי לפקס אותנו ואולי להציע לנו הצעות למוצרים משלימים. אז אני אסמן שאנחנו פותחים חנות אונליין. פה הוא שואל אותי אם אני מתחיל או שיש לי כבר חנות, אני אסמן שאני מתחיל. ומה אני רוצה למכור? אני שוב לא חייב לענות על זה, אני יכול להתקדם. במקרה הזה אני אמלא כן שאני מוכר מוצרי דרופשיפינג, אולי אני אקבל ממנו טיפים בהמשך למוצרים או לדרכים או לאפליקציות שיכולות להשלים לי. פה אני יכול לבחור וכבר צריך לבחור חבילה. אמרנו, 3 ימים הראשונים הם חינם, אחר כך זה דולר, אז אתם רואים בכל חבילה יש לכם דולר, אם זה הבייסיק, השופיפיי או האדוונס, תקראו ותראו מה כל חבילה נותנת לכם. כרגע גם אפשר לדלג על זה ב3 ימים הראשונים, ולהתקדם לחנות. והנה החנות נפתחה. בסרטונים הבאים אנחנו נעבור ונראה את הדשבורד ונכיר את כל הדברים פה בפנים, אבל כרגע ראיתם ההליך הוא פשוט, זה הכל, וניפגש בשיעור הבא.